ישראל ויתברך בזרעו ויאבל על זיו העלומים וחמדת הגבורה. עושה שלום ממרומיו וברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. שתחזק ותשמור ותנצור את אחינו בית ישראל, השבויים והשבויות, בעבור שאנו מתפללים בעבורם. הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם, ישמרה מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם.